נשלים את סימן סמך, ויש פה דיון חשוב על מצוות צריכות כוונה או מצוות אינם צריכות כוונה. כל זה נסוב על דברי הגמרא שלמעשה בנזכרים בעיקר תנן היה קורה בתורה והגיע זמן המקרא, אם כיוון ליבו יצא ואם לאו לא יצא. כן, על זה אומרת הגמרא, מה זה אם כיוון ליבו יצא או לא יצא, אז מביא פה הטור והבית יוסף מביאים והד אתנן, אם כיוון ליבו יצא, אומר הטור, לא שכיוון לקרות כדי לצאת מצוות קריאה, שהרי מצוות אין צריכות כוונה, אלא פירוש, מתחילה היה קורא להגיע, וקורא חסרות ויתרות בכתיבתן, כאדם שקורא על פי המסורה הוא מדקדק, וכאמר שאם כיוון לקרותה בקריאתה, יצא. בעל הלכות גדולות פסק, זה מצוות צריכות כוונה, וצריך שיכוון לצאת. וכן כתב אדוני אבי הרוזל. זאת אומרת, זה קצת מסבך אותנו, כי מה הפירוש, שוב, זה מוליך אותנו למשנה, אם כיוון ליבו יצא, ואומרת הגמרא, מה זה כיוון ליבו? והגמרא משמע מינה, מצוות צריכות כוונה, אם כיוון ליבו יצא, כן. אומרת הגמרא, ודחי, אם כיוון ליבו לקרות. אומרת הגמרא, והקקרי, מה זה כיוון ליבו לקרות? בקורא להגיע. יש שלושה פירושים מביא בית יוסף, מה זה בקורא להגיע, מה הפירוש, אולי נעשה קצת סדר. בכוונות, אם כיוון ליבו, ואם לא כיוון ליבו, אנחנו מוצאים כמה מדרגות. אז קודם כל, מה זה אם לא כיוון ליבו? אם לא כיוון ליבו, לכולי אלמה. לכולי אלמה, לא כיוון ליבו, מה זה לא כיוון ליבו? רשי אומר, לא קורא פרש רשי, לא כיוון לקרות, הקקרי, בקורא להגיע את הספר אם יש בה טעות, ואפילו לקריאה נמי לא מתכוון. רש"י אומר, הוא קורא בסדר, אבל הוא אפילו לא מתכוון לקריאה. דומה לזה, אם אנחנו רוצים להשוות את שלוש הדרגות, יש למעשה שלוש דרגות, שבאחת יש כמה דרגות, בקורא יש כמה דרגות. אבל ניקח את הדוגמה של תקיעה בשופר, ששם ברור יותר מהם שלוש הדרגות. תקיעה ראשונה זה התוקע לשיר. יש שיר שמשלב משהו עם תקיעות שופר, אז הוא שואלים אותו, אתה מתכוון, אתה יודע שיש היום ראש השנה, יש מצווה, איזה ראש השנה, לא יודע מה היום, אני, יש איזה ניגון יפה בשופר, ואני מנגן אותו, ויוצא לו תקיעות, זה לכולי אלמה לא יצא, כי זה אם לא כיוון ליבו, ולזה מה שהגמרא אומרת, המשנה מכוונת, אם לא כיוון ליבו, אז או שרשי אומר לא כיוון לקרות בכלל, זה לא נקרא קריאה, תוספות אומרים לא כיוון את המילים, כי הוא קורא להגיע, אז הוא קורא בשיבושים, למשל, מי שקורא להגיע פרשיות מזוזה. אז מה הוא קורא שם? יש מילים שכתובות מזוזות עם שני ואבים, אבל יש כתוב מזזות. אז מי שקורא להגיע את הראשונה, הוא קורא מזזות, כלומר, זה בלי ואב. אז זה לפי התוספות, קורא להגיע, הכוונה אפילו לא אמר נכון את המילים. רש"י אומר, הוא אמר נכון את המילים, אבל לא התכוון. רבנו יונה אומר, הוא מעיין פעם בזה, ופעם במה שהוא כותב, ופעם הוא בספר שלפניו, כדי להשוות. אז לכן, בזה לכולם לא יצא. ושוב, כדי לזכור, הדוגמה בתקיעת שופר, תוקע לשיר. כוונה שנייה, שהיא כוונה לצאת בכלל, להתכוון לעשות מצווה. פעולת מצווה, זה הכוונה השנייה. וכוונה שלישית, זה להתכוון עם כל הכוונות והייחודים של המצווה עצמה. אלה למעשה שלוש הכוונות הנדרשות. בטור אנחנו רואים מביא מחלוקת, האם צריך כוונה או לא צריך כוונה, למה? לכוונה האמצעית. כי התוקע לשיר לכולי אלמה לא יצא, ובזה בוודאי צריך כוונה. מה שהטור מביא מחלוקת, האם צריך כוונה או לא, הכוונה היא האם צריך לקרוא על מנת לקרוא, הוא יודע שיש מצוות קריאת שמע למשל, הוא יודע שיש מצווה לתקוע בשופר והוא תוקע, שואלים אותו, כיוונת? לא יודע מה כיוונתי, חשבתי על זה, אבל למה תקעת? תקעתי, כי אני יודע שראש השנה היום, אז זה תקעתי. אז בזה נחלקו, האם צריך כוונה כזאת או לא צריך כוונה כזאת. והכוונה, אם כן, הדעה הראשונה בטור, שאפילו את הכוונה, שלא חייב לכוון את הכוונה, לא צריך לכוון לשם מצווה, אלא בעיקר לקרוא כמו שקורא, כמו שאומר את המילים,
הבהג, בעל הבית גדולות, וכן אבי הראש, שצריכות כוונה, ועל זה מתכוון השולחן ערוך. השולחן ערוך אומר גם, יש בסעיף ד', סמך, סעיף ד', יש אומרים שאין מצוות צריכות כוונה, ויש אומרים שצריכות כוונה לצאת בעשיית אותה מצווה, וכן הלכה. הכוונה השלישית, שהיא הכוונות שיש במצווה עצמה, את זה לכולי אלמה לא מחויב, חוץ מי אומר המשנה ברורה, חוץ מפסוק ראשון של קריאת שמע וברכת אבות של תפילה. פסוק ראשון של קריאת שמע, אמר לרב נחמן לדר ועבדי, פסוק הקמא תצערן, תפי לא תצערן. זאת אומרת, רב נחמן היה מתנמנם תוך כדי תפילה, כמו שרבים מאיתנו קורא לפעמים. אז רב נחמן אמר לדרו, דרו, תן לי איזה זפתה בצד, שתוך כדי זה, שאני לא יודע רב, מה, פסוק הקמא תצערן, תפי לא תצערן, רק בפסוק הראשון, וגם ברכת אבות, הברכה הראשונה של עד מגן אברהם, של תפילת עמידה, שצריך לכוון, כמה מאיתנו מכוונים בפסוק הראשון ובברכת אבות, כתוב שמי שלא כיוון בברכת אבות, נגיע לזה בהמשך, יחזור ויתפלל, כי הוא לא כיוון, הוא לא יצא ידי חובה ולא כיוון, עוד פעם במילים, לא רק את הכוונה להתפלל, אלא הכוונה במילים, אבל לא כיוון ליבו, לא יצא, אומר, אז צריך לחזור, אומר הרמה, מה יעזור שהוא יחזור, עוד פעם הוא לא יכוון. האם יש אנשים כאלה? ראיתי אנשים מתפללים 5 פעמים, כי הם לא כיוונו, וגם בפעם החמישית, בקושי, טוב, הפעם כבר יותר כיוונתי בברכת אבות, רק בברכה הזאת. אז כנראה שיש לנו הרבה עסקים ואנחנו טרודים מאוד ולכן קשה מאוד לרכז, אז שוב רק נחזור. לכוון לשם מצווה, זה מה שאומר השולחן ערוך, שהלכה וכן הלכה שצריך לכוון לשם מצווה. ולכן תוקע לשיר מסיבה אחרת, לא יצא לכולי אלמה, וצריך להתכוון לקיים את המצווה, אם לקיים, לכוון את הכוונות, לזה לכולי אלמה לא מחויב, אלא כמובן שזה יותר נכון, והשולחן ערוך עצמו מדייק, הקורא את שמה בסעיף ולא כיוון ליבו בפסוק ראשון, שהוא שמה ישראל, לא יצא ידי חובתו, והשאר אם לא כיוון ליבו, אפילו היה קורא בתורה, הוא מגיע פרשיות, היינו בעונת קריאת שמה, יצא, והוא שכיוון ליבו בפסוק ראשון, זאת אומרת, אם קרא אותם, אם קרא אותם כדי, כי הוא יודע שיש מצווה, אז יוצא ידי חובה. טוב, יש פה עוד כמה פרטים, אבל נשלים אותם מחר.